אנחנו גרינבליץ, ואנחנו במרחק נגיעה מהגשמת החלום שלנו. זכינו לעלות לגמר העולמי של תחרות הרובוטיקה הבינלאומית שתתרחש בארצות הברית, ואנחנו רוצים שאתם תהיו חלק מהניצחון שלנו. אנחנו מתחרים בתחרות שקוראים לה FRC, ראשי תיבות של First Robotics Competition. התחרות נוסדה על ידי ארגון FIRST, ובעצם תלמידי תיכון מכיתות י' עד י"ב בונים רובוט ב6.5 שבועות, והכל נעשה לבד. אנו מתכננים, בונים, מתכנתים, עושים מערכות, ומתחרים בסופו של דבר אחד מול השני באתגר כלשהו שמשתנה מדי שנה. אבל בניית הרובוטים זה לא הכל בשבילנו. יש לנו גם רעיון שמלווה אותנו. הרעיון שלנו הוא ליצור דור חדש של מנהיגות והובלה טכנולוגית על ידי הקמה של מרכז ידע והדרכה. אנחנו מאמינים שלכל אחד, לא משנה מאיזה רעיון הוא בא, צריכה להיות היכולת להיחשף לטכנולוגיה ולערכי FIRST. ולכן אנחנו מנגישים את הטכנולוגיה לאותם מקומות בחברה בהם היא אינה דבר מובן מאליו. יש לנו 12 פעילויות התנדבותיות בשבוע. מזה כשנתיים אנחנו מתנדבים בכל יום שישי עם ילדים בעלי שיתוק מוחין. בקיץ האחרון הגענו בשביל למנטר למעלה מ-150 ילדים ופתחנו בית ספר לסטארט-אפים. שמנו לעצמנו מטרה לקרב בין מגזרים שונים בחברה בעזרת טכנולוגיה. אירחנו 7 סמינרים בני יומיים בהם אנו מפגישים בין ילדים יהודים, בדואים, מוסלמים, נוצרים, חילונים ודתיים מרחבי הארץ. יוספטל זה דוגמה לחלום שהתגשם. פגשנו חבורה של ילדים, כמונו. בשכונה לא קלה. כל שבוע, כל הקיץ, כל החופשים, עבדנו ביחד, למדנו ביחד, עבדנו בשיתוף פעולה אחד עם השני. ואחרי עבודה קשה מאוד של שנה וחצי, הקמנו קבוצת FRC חדשה. הבנו שביחד. ביחד, עם שאר הקבוצות בארץ, אנחנו יכולים לשנות את כל שכונות המצוקה. 13 קבוצות הצטרפו לפרויקט Team 14. וכבר אימצו נערים משכונות מצוקה. השפענו ליותר מ-9,000 ילדים ונוער ברחבי הארץ. אפילו התפרסמנו בווייטנאם. בקיץ הקרוב קבוצת נערים מהנוי תטוס אלינו ובמשך שבוע תלמד איך להקים קבוצת רובוטיקה אצלם בווייטנאם. במרץ הגענו לתחרות בהיכל מנור המבטחים עם 62 הקבוצות האחרות בארץ. השופטים נדהמו מאיתנו מההשפעה שלנו לאורך כל התחרות ואמרו לנו שאנחנו עושים עבודת קודש. זכינו בפרס. Engineering Inspiration. הנסיעה הזאת היא הזדמנות נדירה. הזדמנות שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו. ויש לנו חברי קבוצה שעלולים לפספס את החוויה המדהימה הזאת בגלל שאין להם מספיק כסף. בזכות תמיכתכם נוכל לייצג את ישראל בכבוד בארצות הברית. נוכל להביא את הפרויקטים המדהימים שלנו לקבוצה בינלאומית. ונוכל כקבוצה אחת מגובשת להראות לכולם מה זה The Power to Inspire.